זוכר שבהפיכה, אז הייתי שומע את הנועמים, ואז הייתי אומר, לא, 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 זה הגש... הוא לא מגיש את זה נכון, הוא יכול פה ללחוץ, הוא יכול זה. בוא, יש הרבה בעיות הגשה. באופן כללי, בכלל של פוליטיקאים, שכל מיני שאתה אומר, יאללה, צריך לעבוד איתו על הטקסט, צריך לעבוד איתו על ההגשה. רד גג. יחד עמדנו בקשיי המערכה, ונסחנו באומה רוח טובה ואיתנה. אבל הוא מתחבא מאחורי ממלכתיות. אני לא יודע עם מי יש לי עסק שם, אני באמת... הוא נועם, את הפעם האחרונה, אני מסתכל, קודם כל, מישהו חייב לעבוד איתו. לעבוד איתו, מישהו חייב לעבוד, חייב. יש לו הבאות. זה מונוטוני. אולי תלך בפה, תעבוד איתו. אזרחי ישראל. הוא עולה לדבר ואתה קצת חושש לו. אתה חושש לו, אתה רוצה, לא, לא, בוא רגע שנייה, בוא נעשה את זה עוד פעם. נכון, גם יש לו משהו עם הפה, שהוא עושה ככה ואתה אומר, אוקיי, השבת, הנה השבת. זה לא ממריא.